החיבור הזה של מגדר ותעסוקה לוקח כמה מהמרכיבים הכי עוצמתיים בעבודה הפנימית שלנו ובעבודה החברתית שלנו, ולכן גם הוא מביא למקומות שבהם כשישנם חסמים וכשישנן התנגדויות, זה כוח מניע מאוד חזק לפעולה. ומה שאני מקווה שנוכל לעשות בכנס היום זה גם קצת לראות את הספקטרום הרחב של דוגמאות העשייה. המשמעות של שוויון מגדרי ושל תעסוקה והחיבור בין מגדר ותעסוקה זה לא רק שאלה של שוויון וזכויות נשים, זה שאלה של תפיסת עולם. ותפיסת העולם שבאה יחד עם העיסוק במגדר ותעסוקה מסתכלת גם על הנחלה והנכחה של תפיסת עולם סולידרית. The European Union is supporting a number of projects in Israel as part of its efforts to promote gender equality and civil society capacity building in neighboring countries. Many of these projects are dealing with strengthening employment opportunities for Arab women and then with broader issues for the national agenda. I'm really honored to be here today as part of this important conference, and I'd like to thank Shatil for all their hard work and their commitment to bring everyone here today. The EU is happy to be supporting them in this context. האיום לתעסוקת עוני חל לא רק על אלו שנפגעו ישירות משוק התעסוקה הנאו-ליברלי, אלא גם על נשים רבות נוספות שהמתווה המגדרי של שוק התעסוקה מייצר פגיעות אפשרית עתידית גם עבורן. על פי טענה זו, האיום בשלילת ביטחון תעסוקתי וכלכלי פועל כסנקציה תמידית ומשמש מעצור ומקור צמצום של יציבות ואופק תעסוקתי וכלכלי עבור נשים. לכן אפשר לטעון כי תעסוקת עוני אינה מינוח ופרקטיקה המתקיימים רק כלפי אוכלוסיות נרחבות של נשים שחיות בעוני, אלא חלים במידות כאלו ואחרות גם על נשים שהעוני עדיין לא פגע ישירות בחייהן. יותר מכך, ניתן להעלות טענה על מתאם בין הסטטיסטיקה של אלימות מינית כלפי נשים לבין זו של אלימות תעסוקתית כלכלית כלפי נשים. אז כאשר אנו מדברות על פגיעות תעסוקתית כלפי נשים, בואו נתחיל לדבר במונחים של אלימות חריפה כלפינו, אלימות כלכלית סדרתית כלפי נשים בשוק התעסוקה. צמצום השירות הציבורי על ידי מהלך של הפרטה בהכרח מצמצמת את אפשרות תעסוקת נשים. אנחנו פועלים לקידום חוק קידום תעסוקת נשים. כמו כן, יש לשקול לתת עדיפות לספקי שירות אשר מתחשבים בנשים שהן גם אימהות ויוצרים איזונים המאפשרים להשתלב בעבודה המכירה באילוצי משק הבית. אני רוצה לשאול איך הדברים שאתה מציג עכשיו עובדים ביחס לעובדה שבדיוק בימים אלה מופרטות להם כל המטפלות המשפחתונים בג'סר א-זרקא ובפרדיס. אם באמת את חושבת שישנה תופעה שהיא סותרת את מה שאני אמרתי קודם, אתם מוזמנות אליי למשרד, תביאי תחת מי שאת רוצה להביא, אני אשמח לשבת מולכם עם מנהל הכללי, עם מנהלת מעונות יום, ואני מתחייב לפחות לפניכם על דבר אחד, לא תצאו משם בלי שתהיה לכם תשובה, בסדר? אני ככה באה עם הצעות מאוד פרגמטיות של פנייה לחברי וחברות הכנסת ופגישות, כמו שהשר פועד הציע פה להיפגש איתו, לעשות סדרה של פגישות שכל ארגון, לא קואליציית ארגונים מוציאים מכתב אחד וככה הוא נשאר על השולחן, אני מכירה את זה. אני יושבת שם, אני רואה איך אנשים מתנהלים. עולם התעסוקה בישראל מותאם לגברים שהם עמיד לבן ומשכיל. וכל מה שלא נמצא בקטגוריה הזו, הוא מגזר. עכשיו, אנחנו הרוב. השירותים הציבוריים באופן היסטורי היו פרוזדור הכניסה של נשים לשוק העבודה. למעשה, גם היום הממשלה היא המעסיק הבודד הגדול ביותר של נשים. שכר הנשים בשירותים הציבוריים גבוה בממוצע מזה של נשים בענפים אחרים. אבל נמוך מזה של גברים בשירותים הציבוריים, כי למרות שנשים מהוות רוב ונמצאות בדרגים הנמוכים והבינוניים בשירותים האלה. למה למשל במדינה כמו שוודיה, התהליך הזה הוא יותר איטי מאשר במקומות אחרים? מה עושה את שוודיה ליכולה להתנגד לתהליך המאוד מאוד קיצוני שמדינות אחרות, בכללן ישראל, מאמצות? משולש הכתיפה. מהו משולש כתיפה? משולש כתיפה הוא שיתוף פעולה בין נשים שעומדות בשלושה קודקודים של החיים הציבוריים במדינה. ומדובר בנשים בתוך המפלגות, נשים שלוקחות על עצמם את מה שאנחנו רואות כאן כל כך יפה היום, וזה הפעילות בארגונים
החברתיים המשמעותיים, והחשוב ביותר הוא נשים בתוך איגודים מקצועיים. אחת האפשרויות של נשים לקדם מאבקים, מאבקים של נשים, מאבקים פמיניסטיים, מאבקים שיביאו לשינוי, מאבקים שיביאו לשינוי, הדרך או אחת הדרכים היא בהתאגדות של קואליציות. כשאתם שומעים על שירות שהופרט, תדעו שקדם לכך, קדמה לכך תקופה, לפעמים מאוד ארוכה של כמה שנים, של ליבוש של השירות. אף אחד לא יגיד את זה באופן רשמי. אנחנו יודעים מהשטח שזה מה שקורה. משרות שמוקפאות, תקציבים שמוקפאים, כדי שתחת ההצטלה של הנה, השירות לא מתפקד ולא יעיל, בטח אחרי שקיצצתם את התקציבים, אז באמת הוא לא מתפקד ולא יעיל לפעמים, כמה שהעובדים בשטח יעשו את מרב המאמצים, ולכן זה עוד סיבה שאנחנו מתנגדים למגמה הזאת של ההפרטה. אנחנו יודעים שאחת הבעיות של עובדות מופרטות זה שהם לא באיגודי עובדים, וכמענה לזה אז אנחנו מאוד משתדלים לצרף אותם לתוך איגוד העובדים הסוציאליים, וגם במקביל לפעול בתוך איגוד העובדים הסוציאליים, כדי שהוא יהיה רלוונטי גם לעובדות המופרטות ולא רק לעובדות במגזר הציבורי. אני עובדת באוניברסיטה כבר 20 שנים. כל השנים האלה עברתי השפלות ופחד. המצב הזה המשיך 17 שנים. לפני שלוש שנים הגענו לעבודה, ובמקום בוקר טוב נתנו לנו מכתבי פיטורים ביד. החלטנו ביחד לשבות. שביתה לא מוגנת. הקבלן החזיר אותנו לעבודה. באותו זמן הוקם ועד זמני, שממנו נשאר רק עובד אחד. כל השאר חזרו לפחד. את הנציג שנשאר ניסו לפטר שלושה פעמים. אז החלטנו לעבור לכוח לעובדים. אחרי שנתיים כבר היה רוב של עובדות מיוגדות, ואז היה בחירות ראשונות לבד ראשון בארץ של עובדי קבלן. היום יש ועד עם כוח, ויש לנו אמונה שאנחנו יכולים לשנות ביחד. אז קודם כל, הבסיס הראשון הוא להתייחס לעובדות כבעלות כוחות ומשאבים פנימיים חזקים. ברגע שאני מפוחדת מאוד ותחת דיכוי כל כך הרבה שנים, סביר להניח שזה ישפיע על תהליך ההתאגדות. המכשול הראשון הוא המנגנונים של האלימים, אפשר להגיד, של השליטה הקיימת, כן? יש בתוך האוניברסיטה ומחוץ לה מנגנוני שליטה על העובדות. מנגנוני השליטה האלה התנגדו באופן נחרץ לתהליך ההתארגנות. אז היינו צריכים לבנות לובי רחב, והיינו צריכים לטרפד באופן שיטתי את כל הניסיונות בכל מיני אמצעים. אחד הפרויקטים המאוד מיוחדים שעמותה הובילה ומובילה בשנתיים האחרונות, זה הנושא של חממות עסקיות, שהתפקיד שלהם בעצם לתת ליווי אישי ומסיבי לנשים, לתכנן איתם צעד אחרי צעד, ובמטרה בעצם לחזק את העסקים ולהגביר את הרווחים שלהם. גם כעבור 20 שנה במדינה חדשה, מאגרות ממשיכות בעיקר לעבוד בתעסוקה בתחום השירותים. לגבי נשים מאגרות, החסמים העיקריים הם בעצם, בסיס שלהם נובע מתוך האפליה, הסטריאוטיפיזציה שלהם, חוסר רשות, הטרדות מיניות ומיגור. אם אנחנו רוצים להתמודד עם הבעיה של מגדר, ואם אנחנו רוצים לטפח ולחזק שיח פמיניסטי, אז אנחנו צריכים לבנות בתוך השיח הזה גם כן את המורכבות הפוליטית הלאומית, ולא להבחין בין שיח מגדרי ולדבר בצורה נפרדת על חסמים לאומיים. האם הנשים הערביות נתפסות בכלל? יש להם מקום בתוך השיח המגדרי? שיח ההפרטה לגבי הפלסטינים אזרחי ישראל הוא הרבה יותר מורכב מאשר ההבחנה הפשוטה הזאת בין התערבות המדינה, שהיא התערבות שצריכה להיות בעד האזרח, לבין הנסיגה של המדינה, שהיא נסיגה למען יותר, שתהיה יותר לטובת כוחות השוק. אבל זה לא המקרה לגבי האזרחים הערבים. מי מפקיע את האדמות שלנו? זו המדינה. מי הורס את הבתים? זו המדינה. לא כל כך, זה לא התמונה, אינה שכאשר המדינה תופסת אחריות מול האזרח הערבי, אז תופסת אחריות בתור מדינה מול אזרח, אז הבעיות שלנו נפתרות.
תשאלו אותנו, מי יותר טוב בשביל הערבים, ערוץ אחד או ערוץ שני? אני לא יודעת. מי יותר טוב, כוחות השוק או השבק? מה שאמר עוד פעם השבק לפני יומיים, על מנת להילחם בהקצנה, להילחם בהקצנה בקרב הערבים, אנחנו צריכים לשלב אותם בתוך שוק העבודה. האם אני יכולה לשכוח את הסיבה ורק לדבוק בפרטי התוכנית? כל תוכניות הממשלה בעלאת אחוז הנשים הערביות נכשלו, בזמן שאותן תוכניות לגבי העלאת אחוז הנשים החרדיות הצליחו. נשים אזרחיות מתויגות במשך שנים במדינה הזו כמובן כפרחות, והדימוי הזה ממוחזר באמצעי התקשורת. ניקח את התזמורת האנדלוסית בעבר בסיעה לפני שהתפרקה, זכתה לתקצוב של 8%. יש תזמורת בנצרת, תזמורת ערבית, שזוכה לאחוז אחד, ו-91% זה תזמורות מערביות קלאסיות. כאשר אנחנו מדברים על תרבות ערבית, אנחנו פה הופכות להיות גם כן חשודות, גם כן כאלה שמאיימות על האתוס הציוני, מאיימות על, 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 על הדימוי של המדינה כמדינה מערבית, למרות שכאשר אנחנו בודקים מבחינת האוכלוסייה, נשים, אם אנחנו מסתכלים על מזרחים וערבים, מהווים את הרוב. יותר מ-40% מהאקדמיות עם תארים שונים ועם מקצועות שונות, הם גם עם תעודה של מובטלת. 11,000 ערבים, מורים ומורות, הם מובטלים. הממשלה לא חשבה שהמורים האלו ראויים ויכולים ללמד בבתי ספר יהודיים, שיש שם מחסור גדול של 5,000 מורי ומורות. אנחנו בשנת 2010 ועוד מדברות על תחבורה ציבורית, ועוד מדברות על מעונות יום, ועוד מדברות על אזורות העשייה. חסמים אי אפשר לפתור אותם מלמטה, מאנשים. הממשלה צריכה לפתור את החסמים האלו. בכל מקום עבודה חייבת להיות ממונה על מניעת הטרדה מינית. ולצערי המצב בשטח הוא מאוד קשה, והוא לא הולם את המצב בחוק. למרות שכביכול אין קשר ישיר בין דרישה להופעה ייצוגית לבין הפליה על רקע גיל, אנחנו יודעים שבחברה שלנו ההופעה החיצונית הנשאפת מבוססת בעצם על מראה צעיר. ואלמנטים שמקושרים למראה לא אסתטי ולא מטופח קשורים הרבה פעמים בהזדקנות טבעית. וככה שמבלי לייחס את הדחייה לגיל ישירות, מתקיים קשר ישיר בין דרישה להופעה ייצוגית לבין אפליה של נשים מבוגרות שמגישות מעמדות למשרות, שוב, בעיקר פרונטליות, אבל לא רק. הסיכוי באמת לסקר מאבק חברתי בצורה נאותה, סובל באמת, הוא אחד הקורבנות הראשונים של העריצות הזו, גם של התכנים המרגשים, גם של העריצות הכלכלית מבחינת פיתורים, וגם של העריצות של המתכון לקרובית וכל האייטמים של הלייפסטייל. אני חייבת לסתור פה את הדברים שנאמרו, כי ברגע שיש סיפור טוב ואתן יכולות להביא את הסיפור הטוב, אין בעיה של מקום בעיתון, לפחות בעיתון שלי, אין בעיה של תקציב, לפחות בעיתון שלי, ואין בעיה של להעלות את הדברים שאפשר באמת לעשות מהם שינוי. אני באתי לכאן בשביל להגיד לכן, חלק מהתפקיד שלכן הוא להיות בעיתון. אם יש סיפור טוב, יש סיפור בעיתון. התפיסה הזאת של מה זה סיפור טוב היא תמצית הרע, מפני שבמובן הזה את משרתת את כל הבעלי ההון שלטון, את כל הקפיטליסטים ואת כל אלה שהופכים רייטינג צהוב למה שנקרא סיפור טוב. במובן הזה ההתבוננות שלך היא חפה מראיית מציאות. יש באמת את הבעיה הזאת של מצד אחד אנחנו רוצים להתעסק בנושאים החשובים, במידה מסוימת אנחנו גם מגדירים איזשהו סדר עדיפויות למה יותר חשוב ומה פחות חשוב, מצד שני יש לנו בעיה עם התעסקות זיפית לאורך זמן באותם סיפורים כשאין סנסציות. היום דווקא יש מודעות מאוד גדולה לנושאים חברתיים. זה הפך להיות סוג של טרנד, וכל עובד או עובדת שתרצה להתעצב מול המצלמה, וולקאם.